Non, j'enregistre pour l'échelonnement, Michel c'est l'argent. אף על פי שהוא בן 13 בודקים שהוא הביא גם כן סימנים, כלומר שערות, למה? לכמה דברים, חמישה דברים, קידושין, גירושין, כלומר אדם שבא לקדש אישה, צריך להיות גדול, ולא סומכים על החזקה. הוא אומר להקל, זה תכנין הבעלבן, זה כוונה להקל, כלומר זה פשוט שאם הוא בן 13 וקידש אישה, אתה לא תגיד היא פנויה, אתה פתאום יכול להיות שהוא, ודאי צריך לחשוש, אבל אתה לא תסמוך על זה בוודאות לבוא ולומר, הוא ודאי תקדש אותה, אז כנראה יש מישהו אחר שיקדש אותה אחר כך. אתה לא תגיד זה כלום, כי הראשון כבר קידש אותה. אלא אתה תחשוב שמה הראשון הוא קטן, ולכן אתה עד שתבדוק שהקטן היה גדול לכל דבר. אנחנו לא יכולים להיות ודאים שהוא גדול הוא שהוא קידש את האישה. ואיך היא יכולה לקדש אישה אחרת? היא כבר הייתה... איך איש אחר יכול לקדש אותה כבר הראשון קידש אותה? אז לא, זה תלוי בזה. אם הוא גדול, הוא לא יכול, אבל אנחנו צריכים לבדוק שהוא גדול. אם הוא לא גדול, אם הוא קטן, אז הראשון לא קידש אותה. אז צריך לחשוש. אם הוא בן 13, אבל אתה לא בדקת, אז צריך לחשוש שהוא באמת לא קידש אותה. ואז ממילא השני כן קידש אותה, אז צריך לחשוש לזה. אתה לא יכול להגיד עכשיו שהיא מותרת את הראשון, אולי השני קידש אותה. ברגע שאתה בדקת את הראשון, ואתה יודע שהוא הביא שערות, אז אין מה לחשוש. ברגע שהראשון קידש, השני תתברא בדלים, תתברא אשת איש. הוא לא יכול לקדש אותה גם השני. כל עוד לא בדקת, אתה מסופק. כל עוד לא בדקת, זה לא בדקת. אבל אתה מסופק ולא סומכים אפילו על שיש בו איזה חזקה. יש דברים שסומכים על איזה חזקה. כל מה שהוא מדירה בנן, סומכים על חזקה. עד איזה גיל בודקים? 13 בודקים. אבל אני חושב שזה עניין של גיל, עצוב. לא, השאלה היא... אם היא לא זקן, אז אתה רואה כלפי חוץ כאילו שיש לו זקן. אז אין מה לחשוש, הבינו, אז צריך לחכות, נכון? כמו שאמרנו, עד גיל, חודשו קטן, עד גיל 36 אמרנו, אנחנו מספקים, אנחנו לא יודעים. אבל יש דברים שחזקה, שחזקה דרבה, שסומכים על זה שהוא משנה סער, כל מה שהוא דרבנן, בדרך כלל. בדברים דרבנן, סומכים על חזקה דרבה שהוא משנה סער. אבל יש דברים חמורים, שדורייתא או חששות חמורות, לא סומכים על חזקה. לא חוששים שהוא סריס, למשל, סריס מותר לו להתקדם. חתן. מספקים, מספק, אני מספק. סתם, אם הוא לא אוהב שערות, אנחנו לא חושבים לסריס. כן, כן, אבל נגיד שיש לו סימני סריס, מותר לו להתחתן? אם יש לו סימני סריס, מותר לו להתחתן? שוב, לא, מותר, שלהם קידושים של קידושים. עכשיו צריך להגיד שהוא גדול, אם יש לו סימני סריס, אמרנו בגיל 18-20, אז הוא כבר סריס בכל דבר. אז אני חושב, שוב, אמר לך משהו, בודקים, כלומר, את השערות הסימנים, לא סומכים רק על הגיל שלו, שאתה צריך גם בדיקה לקידושים, גם לגירושים. וגם בודקים שתיהם לקידושים? כן, זה מה שואל, זה רשב"ם שואל, מה שואל, אם בדקת לקידושים, זה מצחיק להיות לגירושים, הרי אם כבר בדקת... לא, אני שניהם, גם הבחור, גם הבחורה. אין הבדל בזה. שוב, קידושין זה תלוי, אם בדיוק אתה... יש קידושי קטנה. אם יש אבא או אף, או מדורייתא, אם יש אבא, אם יש אבא, אבל סתם, אם אני אגיד שזה לא על דעת אביה, או לא על דעת אחיה ואימה כשהיא יתומה, אלא על דעת עצמה, אז כן, צריך בדיקה שהוא אותה, לכאורה, כי על דעת עצמה צריך שתהיה גדולה, היא לא יכולה לקדש את עצמה אם היא קטנה. אבא יכול למסור אותה לקידושין, אם היא מסור אותה לקידושין, היא יכולה להיות קטנה, אבל צריך לבדוק, במקרה כזה, בוודאי ש... לבדוק לגירושים, זה כמו שואל, אם בדקת על הקידושים, אתה בדקת על הקידושים, או לא נכון. שוב, השקר. אם אתה חושש, זה עוד דבר, אני לא יודע, אם אתה לא חושש, שכן הוא הביא, נפלו הסימנים, משהו כזה, אני לא יודע את זה, מה זה לא חשוב לפרוע שם. מה יהיה הדין, על אחד שלא בדקו לו, שלאחר שבדקו לו, כאילו שלא סימנים. אם בדקו לו, בוא נשאר לכאורה, לא צריך, או קטן, או קטן. צריך לחשוש
לא, אני אומר, אולי היה לו ונפל או משהו, אני לא צריך לחשוש לי. אני צריך לחשוש לי, לכאורה הוא קטן, אני חושב שבן 13, לכאורה הוא קטן. אני אומר, האם בגלל לגיל 13 אתה כן חושש לך? אפילו שהוא קטן, כלומר שאין לו סימנים, אבל אולי היה לו ונפל. אני יכול להיות שלהחמיר כן לחשוש, לגיל. תמיד אתה, ייתכן שיש פה כן חשש שמה הוא מביא סימנים, אתה לא ראית אותו, לא כלום או משהו. אבל פה, אבל יכול להיות. פה מדובר על שאתה לא יכול להקל, זאת אומרת שאתה לא יכול להקל, זה לא יכול להקל. אז אמר, לקידושים, לגירושים, ולחליצה, ולמיעונים, מה זה מיעון? בקידושי קטנה על ידי אחיה או אמא, כלומר לא על ידי אביה, אלא אביה מת. אם אבא שלה קיים, הוא יכול למצוא אותה לקידושים, וזה קידושים דורייתא, זה גט לכל דבר. אבל אם אבא שלה מת, אז יש אפשרות לאחיה או לאמא, שהם בעצם אחראים עליה, למסור אותה לקידושים, וזה קידושים דרבנן, לא דורייתא, וכשעד גיל, עד שהיא גדלה, היא יכולה למען. היא יכולה כלומר לצאת משם. לא צריך עם גט. ולא צריך גט. לא צריך גט, היא יכולה למען, אבל זה עד שהיא תגדל. ברגע שהיא גדלה, היא כבר לא יכולה למען. גם זה צריך לבדוק, כדי כלומר, כדי שתמען, צריך לבדוק שעדיין לא הביאה סימנים. ברגע שהיא הביאה סימנים לרואה, הוא כתוב, היא כבר גדולה, וכבר היא לא יכולה למען. כלומר, לכן צריך בדיקה במיון שהיא יכולה להגיד שהיא לא הביאה סימנים, כן? בשביל אלה שהיא לא הביאה, כל עוד היא לא הביאה, אז היא יכולה למען. אז זה במיון, ודבר אחרון, ולמכור בנכסי אביו, עד שיהיה בנישואין, זה כבר מה שראינו, לפי הרמ"א הפירוש הוא שצריך גם לבדוק שהוא הביא שתי שערות עד שיהיה בנישואין. כלומר, בנוסף לזה, את הכוונה, עד שהכוונה, גם צריך שיהיה בנישואין, אבל לא רק להסתפק בזה שהוא בנישואין, אלא צריך גם לבדוק שהוא הביא סימנים. שני התנאים, אמרנו, יש מקום בנכסי אביו, צריך א' להיות גדול ולהביא סימנים, ב' צריך להיות שהוא יותר מ-20 ויותר ולא פחות מ-20, שזה אפילו שהוא הביא סימנים. הוא לא יכול למדור בנכסיו. מה, להימען? צריכה להיות בדרך כלל. לא, לא להימען. למכור בנכסי אביו. אתה עושה את המשפט? לא, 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 לא קצת רגע, רגע, איפה רק הרגע שלי? קדושין, גירושין, חליצה, מיעונים, ולמכור בנכסי אביו. חמישה דברים שבגמרא, אני לא קצת רגע. גם קדושין צריך שני... כן, ודאי. לא, שם צריך גם גניסחים, זה החידוש. כן, כן. להיות גדול צריך שני תנאים. להיות גדול צריך שני תנאים. גם תנאים. הוא לא יכול לקדש, הוא לא יכול... ודאי, ודאי, שלא קטן, היא לא קטן. הגיל של 13 והשתי שערות זה התנאי הבסיסי להיות גדול, בלי אתה לא גדול. ונכסי אביו יש פה תנאי נוסף שלא מספיק להיות גדול, צריך בנכסים. יש משהו בגיל שהוא... נכון, אבל גם קידושין צריך גם שהוא יהיה בן 13 וגם שיהיה שערות. אם יש שערות פחות בישראל... נקרא שומה, נקרא שומה. אני חושב שזה לא... זה לא רציני. זה לא נקרא סימנים. סימנים זה רק לאחר גיל 13. בוא נראה כאן את הרשב"ם ואז נמשיך. כמו שגמר שואל. אומר הרשב"ם, בודקים לקידושין, אף על פי שהוא בן 13 שנים ויום אחד, והאישה בת 12 שנים ויום אחד, לא סומכים על השנים, לא סומכים על השנים, להנזוקים כבדלים. לא סומכים על זה, שכבר יש לו שנים כנראה להביא אותו כגדול. מה, אנחנו יודעים שצריך סימנים. אבל רק היינו חושבים שהוא בחזקת שהוא הביא סימנים. כאילו מן הסתם הוא הביא סימנים. על זה למה בודקים. החידוש של רב ששמואל זה לא שצריך סימנים, שבודקים בסימנים. זה החידוש, כן. זה שצריך סימנים זה פשוט. אבל אולי איתי יכול לבוא ולומר בסדר, אם הוא בשלוש עשרה, כנראה יש לו סימנים, כי דבר אחר זה הולך ביחד, שבשלוש עשרה יש לו סימנים. על זה בשמואל הוא אומר, לא, צריך לבדוק את הסימנים. לא סומכים על החזקה שהוא הביא סימנים, אלא צריכים לבדוק את זה. אתה לא סמכים על השנים להחזיקים כגדולים. ובני שאב, להיחשב קידושיהן ודאי, אף להקל. כלומר, אתה חושש כן לקידושים, כן? הכוונה פה שאתה לא יכול להקל. זה ברור, כן תחמיר. מה זה? אף להקל הכוונה להחמיר ודאי שאתה תחשוש. להחמיר, אתה לא תרוא ותאמר, כיוון שהוא בן 13 אבל לא בדקתי, ואני אומר מן הסתם הוא קטן, והקידושים שלו הם לא כלום. ואפשר, היא מותרת, מותרת, לא אשת קשמים. מה פתאום? ברגע שהוא בן 13 והוא קידש אישה, ודאי שאתה צריך לחשוש שזה תופס. אם לא בדקו, אז יהיה פוטין. הכוונה להקל. כשאתה רוצה גם להקל, צריך לבדוק. להחמיר, אתה לא צריך לבדוק. זה הכוונה. כלומר, כשאתה רוצה להקל, מה הכוונה? אתה צריך משהו יגיד. נותן דוגמה לזה להקל. כגון, לבטל קידושי שני שקידש אחריו בלוגן. כלומר, לדוגמה שאמרנו, הראשון קידש אותה, בן 13,
ובא אחר וקידש אותה אחר כך. ואתה לא תגיד, הראשון הוא קטן, הוא בן 13, אבל לא בדקנו את זה. אז אם לא, אם צריכים לבדוק איך היא יכולה לעשות... סליחה, לך, אתה אומר פה שובה... שמה? זה להקל, הבדיקה זה להקל, זה לא להחמיר. הבדיקה זה להקל, זה לא להחמיר, כן, אתה לא תקל, אף להקל בו נשוב. וחשיב שאני ודאי, אף להקל בו לבטל כאילו שישים שקידש אחריו בנוגל, אלא בודקים, זה לא תעשה, אלא בודקים אחריו אם יביא שערות, אז יחשבו כאילו שוודאי. להחמיר לא צריכים בדיקה, כמו שאמרת. זה כן עושים, כן. זה ודאי, זה ודאי, אתה לא תגיד ש... מה זה, מה אתה אומר? אתה רוצה לבטל את השני. כן, אתה רוצה לבטל את השני, כי אתה אומר שהראשון הוא ודאי כדי שאתה. לא. זה אתה לא תגיד. כאילו שזה חזקה? כן, זה אתה לא תגיד. אתה לא תגיד שהראשון ודאי כדי שאתה, והשני זה לא תגיד. זה אתה לא תגיד. זה להקל. להקל הכוונה שאתה סומך על החזקה, ואתה אומר הראשון ודאי כדי שאתה. למה הוא קידש אותה? כי הוא ודאי בסימנים, חזקה. זה אנחנו לא נראות. אפילו שלא בדקת. מה זה? אפילו לא בדקת. רק אם לא בדקת, אני בדקת. כשרוצים להתיר לה לשני, אז מתי את הבדיקה? כשהשני מקדש אותה, או זה בדיקה שהיה הראשון מקדש אותה ולא היה סימנים? יכול לבדוק שהראשון מקדש, כי אם לא... אז אם לא היה סימן, אז מה... יכול להיות שעבר זמן, אבל... כן. דבר זמן, אבל זה שצריך להגיד, זה היה תוך יום, אז טוב, בסדר, כי... צריך לבדוק מיד, לא, צריך לבדיקה מיד, כי אם אתה לא בודק מיד לכאורה, אז אתה לא תוכל לבוא ולומר שהשני... כמו שתבדוק אחר כך לכאורה, זה לא... כן, זה לא ברור, מה שלא. לא, מה, זה דוגמה טובה, כאילו, למה זה לא טוב? כן, או אם בדקו אותו, אז הקידושין הראשון, אין שום בעיה, ולא היה סימנים, לא היה לו סימנים, אז אין שום דבר. אם היה לו סימנים, ואם לא בדקו אותו, אז היא בחזקת ששת איש, היא כבר לא יכולה לעשות... לא שומע, שוב, צריך לבדוק אותו, אז למה לבדוק אותו לקידושין שני? היא כבר אשת איש, לא בדקו אותה. כל עוד לא בדקת אותו, אז אתה צריך לחשוש לשני, זה מה שאומר. אם לא בדקת אותו, צריך לחשוש לקידוש השני. כי זה שהראשון קידש, אולי הוא היה, אתה לא יודע כלום. עד שבו לא בדק, ולכן יכול להיות שזה לא שום דבר, אתה לא יודע מה שהראשון. עכשיו, אתה צריך לבדוק את הראשון כדי לדעת שקידושין קידושין טובים. ואז אתה לא חושש לשני. אבל כל עוד לא בדקת את הראשון, אז מה שהשני קידש אחר כך, אתה צריך לחשוש, אתה לא יכול להגיד זה כלום. מתי אתה יכול להגיד שקידושי שני הם כלום? רק אחרי שבדקת את הראשון. אם לא בדקת, אתה לא תגיד חזקה. אם לא בדקו אותה בראשון, אז היא צריכה לחשוב כבר גט. ברור שהיא צריכה גט מן הראשון. זה פשוט, השאלה אם צריכה גט מן השני. לא, אז להקל, כל הדברים להקל זה כשהיא יכול להתחתן עם השני בלי גט. זה הגע כולה. זה ודאי שלא יכול, זה לא הייתה שאלה. זה ודאי. שאתה לא, זה ודאי שברגע שאתה גיל 13, אתה צריך לחשוש לסימנים, זה פשוט. השאלה אם אתה יכול לומר שאתה חזקה שיש סימנים, ותגיד, הוודאי הראשון גיל שוטר, והשני לא צריך, ואם בשני אני לא מצליחה, לא צריך שום את משהו. אז זה לא צריך בדיקה לראשון. זה בדיקה לראשון, הכוונת, אתה לא סומך על החזקה, אתה צריך בדיקה. וכל עוד לא הייתה בדיקה, זה שבשני אחר כך צריך לחשוש גם מהשני. זאת אומרת, אם לא הייתה בדיקה, אז היית טועה לחשוב, כאילו, הטעות הייתה לחשוב שברגע שהראשון קידש, זהו נגמר הסיפור. אבל יש לך חושש, כן, בלי הבדיקה. אני לא חושש שהיו סימנים והם נפלו, לא משנה, אני בודק אותה. זה לא חושש, מה, שהיו ונפלו? שהיו ונפלו. זה אחרת, זה אומר, אם בדקו, מה הדין שלא מצאו? אבל זה לא אני, זאת השאלה שבודקים הכוונה, החידוש הוא שאתה לא סומך על זה שיש לך דקה שהביאה. זה הכוונה. שואל שאלה אחרת, שהיא גם שאלה טובה, מה הדין אם בדקו ולא מצאו? הכוונה, אתה גם שם לא חושש לראשון. זה שאלה נוספת. השאלת הגמרא היא, השאלת הגמרא היא, מה הדין שאתה לא בדקת את הראשון? כשאתה לא בדקת את הראשון, אם אתה סומך על זה שהוא הביא שתי שעות, אתה אומר שהשם זה כלום, אז זה אומר שהוא לא. גם כשלא בדקת את הראשון, עד שאתה לא בודק אותו, אתה צריך לחשוש שהראשון זה לא שום דבר, ולכן השני שבא וקידש, אתה גם גד שני. בסדר, זה מה שאתה אומר. אז אמרנו, כאילו לבטל יש קידושי שני שקידש אחר בנוגד, אלא לא סומכים על זה, אלא מה בודקים אחריו. אם מביא שרות, אז יחשבו קידושי ודאי. ומתי אני אומר שקידושי ראשון הם קידושי ודאי? רק אם בדקו אותו בשעת הקידושי, בשעת הקידושי, בדקו אותו. ואז זה קידושי ודאי, ואז יבוא מישהו אחר כך, אני לא מתייחס לשני. אבל כל עוד לא עשו את זה בשעת קידושי,
הוא אחר כך קצת, אבל גם בשעת קידושין, אז אי אפשר לסמוך על מה שנעשה בשעת קידושין, לא חוששים בקידושי שעתים. למה? כי יכול להיות שהראשון זה לא. בסדר? זה מובן. ולגירושין, לנו יש פה חמישה, אני קורא את הרשב"ם עדיין, זאת אומרת, קידושין, גירושין, וכמה מפרש. אמרת, תסביר לנו מה צריך. יש פה שאלה, מה אתם שואלת, מה שאתה מתאים? אם בדקת בשעת הקידושין, מה צריך לנו בשעת הגירושין? אפילו אנחנו הקטנים, גם כשאלו את השאלה. הוא לחליצה, כדי מפרש לקמר מרשב"ם, ומשום אישה נקטנה. חליצה גם החידוש הוא, שוב, אם אתה יודע שגירושין צריך סימנים, אז גם חליצה, חליצה זה כמו גירושין, ואין גירושין. זה אומר הרשב"ם שהחידוש הוא לגבי האישה. שלא תחלוט עד שתגביל ותביא סימני סימן. יבא מינה לגבי האישה, מה אתה תגיד, שגם שהיא קטנה, אתה נחלוט לה. או... כן. היא יכולה. כן, הגיעה במינה יותר בזמן לכן, לא, אפשר לסמוך על זה שאישה אפשר לחלוט לקטנה, לצריך שהיא תביא סימנים, ולמיונים, שם זה הפוך, אם הביאה שערות, לא תמהן, שם זה הפוך, שם אתה צריך לבדוק שהיא לא הביאה שערות. ואתה גם לא חושש, זה מעניין, זה זאת שלא חוששים בו. רואים שאפילו שהיא בת 12, כל עוד היא לא הביאה שערות, אתה לא חושש שהביאה בהם נפלות, ואתה מאפשר לה למהן. עד שהיא לא יביאה, אבל כשהיא הביאה שערות, היא לא יכולה למהן. עד שאמרנו לנקור ונחסרי עד שבן 20, אף אבל דייתי שערות מיוחדים. עכשיו צריך שני דברים, לבדוק את השערות וגם בנוסף לשערות שיהיה בן 20. אז זה דברי שמוע, עכשיו נעזור לדברי שמוע, אמרנו חמישה דברים, קידושין, קידושין, חליצה, מיונים ולנקור ונחסרי עד בן 20. שואל את הבדיקה, שואל את הגמרא, וכיוון דבדקנה לקידושין, לגירושין, למה לי, אם בדקנה אמרה לקידושין, אנחנו צריכים לבדוק את זה לגירושין. הרי בדקו לו, אמרנו שצריך לבדוק לקידושין, אז אדם שבא לקדש אישה, כלומר קטן, אחד שבגיל 13 ולא ברור לנו שהוא גדול כל כך, בודקים בשעת קידושין, בדקת, אתה יודע שהוא גדול. אם כן, למה צריך לבדוק שוב, בשעת אם לגרש אותה לכאורה, אז אתה כבר יודע שהוא גדול. אז למה צריך לבדוק שוב? לא נצחה, אלא לליבור. נתנן בין 9 שנים ביום אחד שבא לי לידו, קנאה, ונותן גט, עד שיגדל. אומר, הנפקא מינה של גט הוא במקרה של ייבום. למה? ייבום זה מקרה בעצם של קידושים שיכולים להיות אפילו בקטן. כלומר, אם בדקו לו בשעת קידושים, אתה יודע כבר שהוא גדול, אז למה צריך לבדוק לו בשעת גירושים? תשובה, כי יש, כן, יש מקרה כזה שבשעת קידושים לא בדקו אותו. איך? כי היא באמת האישה. בייבום יש אפשרות לידן משעת תשע. זה נקרא שהוא יכול לעשות ביאת, זה גיל שביאתו ביאת, זה גיל תשע, ולכן בליבום בעצם לא צריך להתקדש. אין חתונה, רק את הביאת, יש רק קונה, כלומר אין קידושים, במילים אחרות, אין קידושים, כי בעצם הוא ממשיך את הקידושים. יכול להיות שבעצם בשוק של הקידוש, הביאה פה זה סוג של חופה כזה, כאילו הוא מכניסה לביאה, לביתו, הוא בא אליה, זה רק את הסוף בעצם. אבל הוא ממשיך את מה שיצא לכי, ולכן לא צריך קידושין. לכן אפשר בקטן. כי ההגדרה היחידה היא שתהיה ביאתו ביאת. הוא לא צריך להיות גדול, לא צריך דעת, לא צריך גדול. אולי גם קצת דעת, אבל לא בטוח. אולי זה גם מצב יחיד, לא יודע אם זה הלכה. אבל קידושין ניתן, אישה לנקנית בשלושה דרכים, ומשם ביאת. אולי זה מצב ש... לא, זה לא ביאת, זה קידוש אישה. זה קידוש אישה, פה מדובר על ביאה של שם. הביאה זה לא, איך אומרים, במקום הקידושים. כן, אבל זה לא מדובר. זה אחד משלושת. לא אישה שלא, שלא רואה את זה. לא אישה דווקא שנתה לאיבוד. זה סתם אישה. סתם אישה אפשר לקדש אותה. הקניין של הקידושים הוא נעשה או כסף או בשטרה. זה או, זה חלופי, זה לא מצטבר. כמו אמרנו בקידושים השני, שאפשר לבטל את הקידושים השני, זה רק אם לא היה ביד, זה רק קידושים נתן. אז למשל אין ברכה, גם כן אין ברכה. אם לא היה ביד, אתה חושב שזה אשת איש ומשהו אחר. לא, באיזה מקרה. במקרה דיברנו על קידושין השניים שאפשר... אין את הביאה, היא עושה אותו דבר. כאילו הביאה לא נחשבת? אם אתה מבטל, זה אומר שעכשיו הייתה אשת איש והייתה ילכה עם מישהו אחר. אתה לא קטן. אם הוא היה קטן כשהוא קידש אותה, כשהוא בא עליה... אתה עשית את זה וחזקה שהוא היה גדול.
Et moi, il y a Katana Zeloklum. Gami m'a été bien. הם צריכים לנש, וגם היא, גם הוא, זה סיפור ארוך. פה צריך להבין שהוא נתן רק קידושים, זהו. ואפשר לבטל את הקידושים שהוא נתן. אז בייבום אין ברכה, אין שום ברכה בביום, שאני לא צריך לברך על ה... לא, בקטנים, אין בקטנים, גם ודאי שלבקת הקידוש, בקטת הירוסים, זה ברכה של מלכים שאתה קידושים, כי זה ש... הוא לא, הוא לא, אין קידושים. הוא קונה אותה בבייה. אז הוא יכול להיות שוב פחות יש זה בקרת חתנים זה חופה בעצם הביאה שם זה חופה זה הכנסה לביתו בשביל שזה יהיה כן יש בעיבור כן נכון יש בעיבור אז אני לא יודע אז אין יש מקרים היום לא אין מקרים בעיבור עושים רק חליצה גם אצל פעם אצל ספרדים עוד דיבור אצל אשכנזים לא נכון רק חולצים אבל היה במשפחה שלי מקרה שגברת מבוגרת כבר, שבעלה נפטר, זה היה בעלה השני אחרי המלחמה, ולא היה להם ילדים, ולבעל היה אח, אז הרבנים אמרו, את צריכה ליבם, לעשות חליצה. היא לא רצתה, אני לא רוצה עוד להתחתן, אבל אמרו לו שהיא צריכה לעשות, שהיא תעשה חליצה. אין חליצה זה רק שזה חובה לחלוט או שזה רק היא רוצה להתחתן. מדין אחד שלא רוצה להתחתן. אז כן, מסכנים שני, צריך לחלוט בכל זאת. זאת אומרת, היא נשארת קשורה לבעל לשעבר, היא נשארת קשורה. השליחה אם חליצה זה מצווה, כלומר זה צריך לחלוט, או שמצווה הכוונה זה כמו מצווה כדי להתיר אותה, אבל אם אתה לא בא להתיר אותה, אתה לא צריך לחלוט, לא שצריך דווקא לחלוט. אה, זה דבר נכון, אני לא יודע. היא לא רוצה להתחתן בכלל בחיים שלו. שסקנה בתשעים עד שמונה, מה אתה רוצה? בעלה נאמור, למדתי לא יכולה אומר. אבל אם יותר בין אנשים שלא זכו לילדים. ויש אח, יש אח לבעלה. הם יכולים לעשות בכל יום, לא? כאילו, אז לא עשו את זה. ובעלה נפטר, שם זה חלוצה של המתקן. זאת אומרת, אתם מסכים כאן, לא עושים חייצה במקרה כזה? הם חייצה. הם... לא, היא לא עשו. לא עשו, לא עשו. אין חובה לחלוץ, זה מקלטי אותה. העובדה שהוא יכול לחכות כל הזמן לחלוץ. לחלוץ. לא, הוא חייב מצד שהוא צריך להתיר אותה. אבל לא שזה מצווה אם שניהם לא רוצים. אם היא רוצה, ודאי שהוא חייב לחלוץ. כי הוא... הוא חייב לחלוץ, מפה כדי ודאי קופים אותו לך. זה חשוב. כן, כי הוא תוקע אותה. שגם היא לא רוצה, זה השם. שיש לו מצווה כזאת לחלוץ. זה מצווה. מצווה לא אפשר להתחמק, הוא שזה מצווה כזאת. לא, אתה תוקע אותה, אתה תוקע אותה, אתה לא יכול לתקוע אותה. זה כמו גט, זה כמו גט שקופות על הגט, הם כן מסיימים, הם צריכים את הלב על השאלה, הם כארגונה. שוב, היא רוצה, אישה רוצה להישאר אשת איש, הם לא ביחד, אבל גם. היא לא רוצה להתחיל את זה, מה שהיא רוצה, אני אומר, זה כמו גט, זה כמו גט. אבל... אבל כאן זה נוגעים, כמו גט. נותנים לה לתק, משהו. חליצה. נושאנו את מול. החליצה. כן, כי איך יודעים שהיא... כן, אם אחר כך היא רוצה להתחתן ו... צריך לשום. בטח, זה כתוב איפה שהוא. היום, הגט, הגט נובע לפעם, אבל אין איזשהו בעיה מצד האיש, אם היא לא רוצה, אם היא לא רוצה, אז כל היא לא חלצה. אז הוא נשאר קשור אליה. זאת אומרת, היא... אין לו בעיה, אין בעיה. זה לא מונע ממנו להתחתן. אין לה קשורה אליו. אין לה קשורה אליו. זה לא מונע ממנו להתחתן. זה לא מונע ממנו, אני לא חושב על זה. עובדה שאחד שהוא כבר נשוי, הוא חולץ. זה לא סופר. אני חושב שגם היום תקן לעבוד גרשום, אני לא חושב, אני לא יודע, אם זה בעיה. היא רבינו גרשום, החרם היה גם על מקרה כזה שעובדים שהיה גם על מזרחה. אחת שהיא שומרת יבן אפילו שעדיין לא עוזר, אז היה בעיה. אוקיי. אני לא חושב. קטנה שהייתה מקודשת עד יבן, הייתה קטנה, כן? והגירושים, גם שהיא קטנה. יש עניין שמעבור במקרה כזה?
איזה מקרה שבעל המת, לא, אם זה גירושין, זה לא אלמנה, אם זה גירושין. אם האבא מסע אותה לקידושין, זה דבר הייתה, היא מקודשת בכל דבר, ואם בעלה ימות, צריך להפלות או לייבא. יש גירושין? היא עדיין קטנה. אבל אם זה גירושין, זה גרושה, זה לא אלמנה. יש גרושה. זה גרושה, זה לא אלמנה. גיבור, כן, חליצה זה מה שאנחנו נראה דרך. שחליצה זה מה, נראה אם היא צריכה להיות גדולה או שלא, היא צריכה, השאלה היא יכולה לקרות, ודאי שהיא צריכה לקרות. זאת אומרת, היא לא יכולה להינשא עד שאו יבוא אותה או יחלצו לה. ויבם, אני חושב שאפשר גם לפני, אבל לחלוץ, צריך לחכות שהיא תהיה גדולה. אבל זה לא שלא צריכה, היא צריכה חליצה, כל עוד היא לא קיבלה חליצה, אז היא אסורה. אז זה מה שאמרנו פה. כל מה שאמרנו פה שצריך לבדוק לגבי גט, אמרנו זה במקרה כזה, שהיה, שאפילו שהוא היה קטן והוא גיבן וזה אפשרי, אז זה צריך לחדש, צריך בשעה שהוא בא לגרש אותה, אז צריך לבדוק שהוא הביא שתי שרה. לכן יש דווקא מינה לגירושין להפתיקה. איתו לצמור, כי יש מקרה שאפשר בעצם לקדש ולעשה אישה גם בלי לבדוק. לא בעיבור, זה שכבר אומר. זה בין 9 שנים ביום אחד שבא לי לבדוק נעה, ואין נותן גט, אז שהיא גדלת, לכן צריך לבדוק. לחליצה, זאת אומרת דבר שלי, שאמרנו קידושין, גירושין, חליצה. לחליצה, מה צריך לחדש? משהו, זה פשוט, אם נגד צריך להיות ציר בדיקה, אז גם לחליצה ציר בדיקה. אז למה צריך, מה השמואל בא לחדש לחליצה ציר בדיקה? להפוק מדי רבי יוסי. להוציא מדת רבי יוסי. דאמר, מה רבי יוסי אמר? איש כתוב בפרשה, אבל אישה בן גדולה, בן קטנה. דת רבי יוסי, שכדי לחלוץ, האיש צריך להיות גדול, אבל האישה גם קטנה ניתן לחלוץ. כמה שמלן שמואל, רב נחמן, דמקשינן אישה לאיש, יש היקש בין אישה לאיש, זה לא כרב יוסי, כמו שאיש צריך להיות גדול, גם אישה צריך להיות גדולה, ולכן בודקים את האישה לפני שחולצים לה, זה החידוש. החידוש הוא שצריכה להיות גדולה, שצריכה להיות אישה. קטנה לא, זה לא כדת רב יוסי, שדת רב יוסי, אפשר לחלוץ, עדו לקטנה. זה דבר שלישי, זה חליצה. ולמיעונים, אמרנו מיעונים להפך, צריך לבדוק שהיא לא הביאה שערות, כי ברגע שכבר היא גדלה והביאה שערות, אי אפשר, היא לא יכולה למען, מה החידוש פה? להפוקי מדי רבי יהודה. ואמר עד שירבה שחור, כמה שמלן ברבי יהודה, רבי יהודה, שהיא יכולה למען אפילו שהיא גדולה, עד שלא יהיה לה הרבה שערות, היא כמה הרבה שחור, הרבה שחור כזה שלה הרבה שערות. אז כמו מה שחפש בני הסביר, אבל דת רבי יהודה שאפילו שהיא הביאה שתי שערות, היא יכולה עדיין למען עד שלב יותר מתקדם, שיש לה יותר שערות. לכן חידוש של השמואל, שלא כך, לא כמו רבי יהודה, אלא בודקים שהיא הביאה שתי שערות, וברגע שכבר הביאה שתי שערות, לא יכולה. אני לא יודע מה נגיד. תראה לפנינו פה, אני לא יודע איך זה. מה אתה שואל, מיר? מה שאלת? מה? תראה, כל זה מידי רבה, אני לא יודע למה אנחנו מחלוקת, אני לא יודע. זה כל הקשור. זה כל הקשור. אבל אפילו שכבר גדולה יכולה להנתפס. אני לא יודע במטל המחלוקת שם. וזה צריך להתקל איפה שהרשב"א מביא שאתה עושה את מידה, אבל זה בסדר שם. מידה המחלוקת שם. זה דבר רביעי. דבר חמישי אמרנו, למכור בן יסרי, למכור בן יסרי, אומרת את אמרת שבן 20, להפוק למען דמה בן 18. מה החידוש פה? אמרנו, זה החידוש הוא שצריך 20 או 18. זה מחלוקת, זה אמרנו. זה לא פה, 20-18 כבר יש מחלוקת ועוד, כבר היינו מחלוקת בדבר הזה. אז פה שמואל בשם, ורב נחמן באו לאחיה, שגילו 20 ולא 18. לכן הם אמרו עד גיל 20. עד כאן הסוגים, נמשיך עד. אומרת הגמרא, ואילכת, זאת אומרת המסקנה של כל מה שאני עוד עכשיו. אז הוא רוצה לעשות את הרשב"א. בוא נקרא עוד כמה שאלה, אפשר להביא את זה אחרי זה. רשב"א עכשיו אתה יקדע. אומר רשב"א, בתחום לקידושין לגבי זה חזרנו, וכי מאחר זה בדק נעים. זה שאלת הגמרא שאלה, למה צריך לבדוק בגירושין? הרי אם בדקו אותו לקידושין, אז למה צריך לבדוק בגירושין? וכי מאחר זה בדק נעים להגברא בשעת קידושין, ונמצא גדול. למה צריך בדיקה בשעת גירושין? הרי כבר בדקנו פשוט. אני אומרת, איך אפשר להגיד שצריך בדיקה כגון שבדקו אותו ונמצא קטן? למה לא אמרו את זה? למה כבר לא אמרה שכנראה שבדקו אותו ונמצא קטן, לא צריך משהו, היא לא מקודשת. אם היינו חוששים, בקידושין,
אם בדקו, כן, אם היו חושבים לקידושים שנמצא קטן, שראה אולי בכל זאת היה סימנים ונפלו, אז זה אולי אפשר להגיד שאתה שואלה. כלומר, לא תפצה את זה, כן, זה סימן שלכאורה, אם בדקו ונמצא קטן, לא צריך לעשות כלום. לכן, אז הנגמר שלה, זה אם בדקו ונמצא גדול. אז ברור ש... ולכן רק במקרה כזה צריך גט. אם נפלו, זה קורה לזה. יכול לקרוא כזה דבר. קוראים לזה קטן? לא, זהו, זה מה שאנחנו לא רוצים. זה מה שאנחנו לא רוצים. אתה לא אומר שבן 13, כי יש שאתה בדקת, ולא רוצה את הסימנה. האם אתה תגיד, טוב, זה כלום. אז אין לדבר סוף. או שתגיד, חוששי, צרגט. מספק צרגט. אם ככה, אז היינו אומרים שצריך בדיקה נוספת עכשיו כדי לגרש אותה. היה אפשר לדעת שזה הכוונה. אמרה לא אמרה ככה. לא אמרה ככה. כנראה סימן שהגמרא הבינה שאם בדקו אותו בהתחלה בשעת קידושין ולא מצאו סימנים, לא חוששים. זה כנראה שום דבר. שום דבר, לא צריך לחשוב לזה, אנחנו לא צריכים. לכן, מתי צריך גט? כשבדקו ומצאו לו סימנים. אז אם ככה, למה צריך לטוב? בשעת גירושין, זה שאלת הגמרא. אם בדקו ומצאו לו סימנים, תשובה, לאיבום. אומר הזמנה לאיבום, זה מבין 9 כנעה במיוחד. ברגע שהוא בן 9 ובא לבדוק כנעה, ואין יכול לגרש, את שיריש לסערון, לכן צריך בדיקה. אמרנו לחליצה, למה צריך? לפוקים דרבי יוסי, משום חליצת איש, לא יצטרך. ומגירושית של מנהלה, אם אנחנו יודעים שבגט צריך סימנים, גם בחליצה צריך סימנים. לכן החידוש הוא שגם האישה צריך סימנים. וזה לפוקים ידידי רבי יוסי, שרבי יוסי אמר שהאישה לא צריכה סימנים, הכי גרסן עד שירבה שחור, כמה שנים זה לא יקרה רבי יהודה, הוא פסק ידע מפרש עד שירבו השערות, וזה הרבה שחור, שירבו השערות ויהיו שוכבות. זאת אומרת, גדלות, זה הכוונה, לא רק תחילת שערות, אלא הרבה שערות ושוכבות. למה שהאישה לא תפרש סימנים? מה זה? למה יש דעה כזאת שהאישה לא תפרש סימנים? למדו ככה בפסוקים, חליצה. כתוב איש ולא כתוב אישה, תכף אני אשילה. כתוב איש בפרש שלא כתוב אישה בפרש. כל הדברים האלה זה רק לגבי חליצה. אבל יוסי, יש שיטה בחליצה, לא בשאר דברים לכאורה. תריד. רק פה כתוב איש. ומזה רצו לומר איש ולא אישה. אז אמרנו יהיו שחור, זה נראה כמו שהרכבה שחור, ולא גרס על הלבן, יש גרסה הרבה שחור על הלבן, פה גרו שחור. ולרבי יהודה אין בודקים. דעת הבן שלא צריך לבדוק, למה? זיהה לאחר הבת שערות ממאנת עד שירבה יהיו שחור. אתה לא צריך בדיקה של שתי שערות, אתה צריך בדיקה של הרבה שערות. אבל פה יש כשיש בודקים, רק הרבה בודקים שתי שערות, אנחנו בודקים לא כמו רבי יהודה, אלא ברגע שכבר התגדלה והביאה שתי שערות, היא כבר לא יכולה למאן. עד כאן דיברנו, ממשיכה הגמרא, טוב הלכה, אומרת הגמרא, ואם חטא, תוך זמן כלפני הזמן. אתם זוכרים, זה לגבי גיל 20 או גיל 18, הסתפקנו, האם גיל 20 או 18, זה הכוונה תחילת שנת ה-20, כלומר 19 ליום אחד, זה תוך הזמן, האם הזמן, תוך הזמן הוא כמו לפני הזמן, לא יכול למכור, זה כמו לאחר הזמן, בא אפשר למכור, הלכה, תוך הזמן כלפני הזמן, כלומר צריך 20 ביום אחד. אבל השנת ה-20 הוא לא יכול לקרוא את זה, זה דין ראשון. והלכתה כגידל בר מנשיה. מה זה גידל בר מנשיה? אמר גידל בר מנשיה, שאף על פי שאמרנו שצריך גיל 20... אין היוד פה. מה? אין היוד פה. מנשיה. אה, מנשיה. שם זה, שם זה גידל נכון. כן, שמה זה מנשיה. פה זה מנשיה. כן, אבל אתה יודע. זה אותו דבר. זה יקטר... אני... זה עוד פה אתה עוד שם, תמיד לך בלכת מנשיה. אז זה כן, הוא חידש שאף על פי שצריך גיל 20 כדי למכור בנכסים, אבל אם הוא 13 והוא גדול והוא יודע במשא ומתן, הוא לא קטן. אז וזה גם הלכה כמותו, כלומר ברגע שהוא יגיע לגיל 13 והוא חכם, יש לו חוכמה יתרה, הוא יודע במשא ומתן, יכול למכור בנכסים. דבר שלישי, הלכתה כמורזותך. מה זה מורזותך? מורזותך אמר שאף על פי שצריך גיל 20, לעדות גם כן, לא צריך גיל 20, אבל במטלטלים לא צריך, אבל בקרקעות כן צריך. כלומר, מורזותך חידש שעד גיל 20 לא סומכים על עדות של הנער הזה, עד גיל 20, בענייני קרקעות. לא סומכים על עדות, אבל מישהו בן 3 כבר גדול, ולגדורה הייתה לכאורה את אותו עדות, אף על פי כן בענייני קרקעות, לא סומכים על עדות. כמו שלגבי קרקעות, כמו שהוא לא יכול למכור את הקרקעות האלה, הוא גם לא יכול להעיד בכלל בענייני קרקעות. זה מורדות לך. והלכת כמימר, המימר זה היה לגבי מתנה, שאמרנו שאומנם הוא לא יכול למכור בנכסי אבי, אבל הוא יכול לתת מתנה בנכסי אבי. אנחנו לא חוששים שם
שהוא יתת את הכל, שם לא חוששים, כל החשש הוא דווקא כשיש כסף, הוא ימכור בזול. כשאין כסף, החשש הוא כאן. אדם לא יבוא לתת את כל הכל של אני ככה בלי, זה דבר שהוא שוקל. זה דבר רביעי, וחמישי, והלכתה כרב נחמן אמר שמואל בקולבו, זה עכשיו. כן, בקולבו הכוונה בקידוש של גירוש של חלקתו ושארינו עד עכשיו, הלכה כמו רב נחמן אמר שמואל, שבודקים לכל האלה שהזכרנו לפניכם. אומר הרשב"ם, אומר הרשב"ם, ואם חטא כגידל בר מנשה, לבן 13, היודע משא ומתן, מוכר בנכסי הליבה, אפילו במקרקל. ואילו מטלטל, אפילו פעוטות כברשים מוכרים. כן, כלומר, זה לגבי קרקעות, אנחנו לגבי מטלטל, אמרנו לך משהו קטן, כאילו שהוא יכול למכור. אני לא מנשך כדי שגם בקרקעות של אביב הוא יכול למכור, בגלל 13 הוא יודע את מה שם. הרב כן מרזותך אומר השבא, ולעידות בגלל תלה. מה? לגבי פעוטות זה לפני הנמד. זה משנה, כן. זה תקנה, הוא חוזר אחרי... לא, הוא אומר שלא תתבלבל להסביר ש... הייתה גרסה עד גבל המינה שם, זה במטל תלה. הייתה גרסה של מטל תלה, ואז... וגם במטל תלה יש תנאי של מה שיודע מה המסור, מתן הזה אומר, אבל זה לא. מה שאדם יכול לקרוא במטל תלים זה משנה, זה בן 6, בן 7, ולא צריך להיות יותר. לכן הוא אומר ש... לכן הוא חוזר על זה. הוא עומד על הגיש דעת. אם הוא זוכר, זה אמרנו לעדות מטל תלים, מעיד 13 שנה ידע מטל. אבל לקרקע. אבל בדיוק קרקע לא. קרקע לא מספיק 13, אלא צריך גיל 20. ואם חטא כמימה, למתנת בן 13 שאינו ידע בקטי מסר מתן, אבל אם נתן אותו מתנה. אבל מי כשהוא 13 יכול לתת מתנה. כל מה שאמרנו, כשהוא לא ידע בקטי מסר מתן צריך גיל 20, זה רק לגבי מכר. ואף אחד מכירת נכסיו לא היה מכירה, אבל מתנה הוא כן יכול לתת. ותתה כי הרב אמר שמואל בקולהו, מה זה קולהו? קידושין גירושין חליצן נאונים, זה לא סמכינן השנים עד שנבדוק סימנים. זה לא סומכים על השבקית שבא, שהוא כבר ודאי בסימנים, ולמכור בנכסי אביו עד שיהיה בנסים, יהיה בסימנים, מי שלא יודע מתי משא ומתן. בתפי מעשרים לא אמרו רבנן להבין לחוכמתו, וזה הוא מסכם עכשיו ש... יותר מגיל 20 לא צריך שהוא יודע מתי משא ומתן, לא צריך שהוא יהיה חכם ולא יודע מתי משא ומתן. ברגע שהוא יגיע לגיל 20, הוא יכול. אבל עד גיל 20, רק אם הוא חכם לא יודע. אם לא יביא שיער, הוא לא יביא שיער ב-20, מחזקים כקטן, את רוב שנותיו, לא נמצאו בו סימני שרים. אני רוצה שני התנאים. א', צריך שהוא יביא סימנים, אם הוא לא יביא סימנים עד גיל 20, זה לא מספיק, זה עדיין הוא בגדר קטן, עד שהוא יביא רוב שנותיו. אז צריך סימנים, וגם שהוא גיל 20, וגם שהוא בן 20, ואז אנחנו אומרים, הוא יכול למכור, אפילו שהוא לא יודע את המשא ומתן. זה רוצה שאני לא מערה חשובה. ואיקה למימה, דווקא בנכסי אביב, זה מה שדיברנו בתחילת הסוגיה, כלומר, מה שאומר הרמב"ם, שכתוב, שמה שאמרנו שצריך גיל 20 כדי למכור בנכסי אביו, אומר הרשב"ם, זה דווקא בנכסי אביו, אבל בנכסים שנתנו לו במתנה, או שקנה, תגיד, במטלטלים, במטלטלים שאינם נראים, לא קנה במטלטלים, קרקעות, אבל באמת, איך הוא קנה אותם? הוא לא יכול למכור קרקעות, הוא יכול לקנות קרקעות במטלטלים שיש כסף, כן, הכוונה. אז אם נתנו לו במתנה, או שהוא קנה בעצמו, במטלטלים שיש לו קנה קרקעות, שאינן ירושת אבותיו, אני חושב לאו דווקא, כן, ירושת אבותיו, ירושה, זה הכוונה, אני חושב. לאו דווקא ירושת אביו, איך זה לא הוא, ירושת אבותיו. אוקיי, ראים בפניכם שזה יהיה אביו, נכסי אביו, הוא לא יכול למצוא. כן, אז הוא אומר, אני חושב שאין דברים, א', זה דווקא בירושה, יכול להיות גם דווקא ירושת האב, אם לא, לא, הדוגמה שאומר, הוא כן יכול למכור, הוא מפשיט דוגמאות, א', אם כי נתנו במתנה, ב', אם הוא קנה בעצמו קרקעות, הוא יכול למכור, הוא לא אמר שאם הוא ירש לי דוד או איזה זה, הוא יכול למכור, זה לא אמר. זה נראה ירושת אבותיו, זה ירושה, כלומר, ברגע שמגיע לה וזה ירושה, ירושת המשפחה, לא משנה מפה זה מגיע, את זה, אומר הרשב"ם, על זה אמרו שהוא לא יכול למכור. אבל אם יש לו קרקעות שם שלו, לא על ידי ירושה, אלא שתי אפשרויות, או שנתנו לו במתנה, או שהוא קנה. יש לו כסף, אם הוא יכול, הוא יכול לקנות את הכל בכסף שיש לו, על זה הוא יכול למכור. עני הוא מוכר פחות מבין 20 כדין מטלטלים. אני חושב שכן. אני חושב שזה לא משנה דווקא. לא, חלקה. אני חושב שלא. היה צריך להגיד שאם הוא ירש מאיזה דודה, אז הוא כן יכול למכור, הוא לא אומר. זה נראה שמתי הוא כן יכול למכור רק במה שנתנו לו, או במה שהוא קנה בעצמו.
משמע שכל ירושה זה נקרא ירושת אב, ירושת אבותיו. ירושה. הוא אומר, זה פירוש. אבותיו. שאינם ירושה ואבותיו. כן, אבותיו. שלא אבותיו, זה אבא, סבא. כן, זה גם דודה. לא משנה, כאילו. אה, דוד. תתנו לזה הסמבה. לא משנה. לא משנה, אפילו שזה בן דוד. לא משנה. זה השבט. חלוקי בין ירושה לבין דברים אחרים. מתנה או שהוא קנה בעצם. משפוחה. כן, בטח, כי חז"ל תקנו את הירושה של המשפחה, חששו שהוא יפסיד אותה. מה שהוא קנה בעצמו, זה שיפסיד, אנחנו לא, הבעיה שלו כבר. אבל אנחנו לא רוצים שכיוון שהוא עדיין קצת לא בר דעת לגמרי, הוא עדיין לא חכם גדול עד גיל 20, בזיז, אז אנחנו חוששים שהוא יפסיד את מה שהוא ירשו, את הירושה, את הרכוש של המשפחה. דברים אחרים, בסדר. שוב, הוא גדול בעיקר הדין, כן? לא שהוא טיפש, הוא לא קטן, הוא לא... ולא חששו ולא מנעו ממנו את האפשרות לקנות ולקנות. אבל משהו ירושת המשפחה, אמרו לו על זה, אל תפסיד. רק בירושה. זה החלוקה, זה לא... עד כאן דברי, נעשו את המשנה. משנה, זה המשך המשנה. אומרת המשנה. המחלק נכסה על פיו. זה לכאורה דת שגמרה, כן, רבי אלעזר אומר, אחד בריא ואחד מסוכן, בין שאחד שהוא בריא וזה לא דת שגמרה, אלא הוא מחלק נכסיו, או שהוא מסוכן, אז לכאורה זה דת שגמרה. כך או כך, דת רבי אלעזר, נכסים שיש להם אחריות, כלומר קרקעות, נקנים בכסף ושטר בחזקה. ושאין להם אחריות, אין מקנין אלא למשיכה. כאילו, ובמילים אחרות אומר רבי אלעזר, שאין כזה דבר מתנת שחית מרה, לא צריך קניין. אין כזה דבר, בא לחלוק על כל מה ש... אנחנו אמרנו שמתנת שחית מרה שלא צריך קניין. אלא אדם בשעת מיטתו, אדם ששחית מרה שעומד למות, אולי זה אמרנו, אולי זה למסקן של האדם, זה תקנת חכמים, תקנו חכמים, שהוא יכול לתת גם בלי מעשה קניין. לא צריך לעשות קניין, שלא תתערב דעתו, וזו הייתה סיבה של תקנות חכמים. רבי אלעזר חולק על זה לכאורה, לכאורה מכל וכל, תראה, תראה אולי ברדם, אבל לכאורה חולק על זה מכל וכל, כלומר אצלו אין כזה דבר, אלא אדם שרוצה לחלוק את כל מה שיש לו בשעת מיטתו, אם הוא בריא ודאי, אבל אפילו שהוא שחיד מרה ועומד למות והוא בסכנה, אף על פי כן הוא צריך קניין לפי כללי הקניין, קרקעות כפי מה שרגילים, מטלטלים כמה שרגילים, ואי אפשר בדיבור. מה? זה אומר שאין הבדל בין בריא לשינה. כן, צריך להחק לנו את המושג של מתן שכיר מתן. הוא זרק את כל המושג. אין לו את התקנה. כל מה שאמרתי. זה לא רבי אמר. עד עכשיו היה הבדל רק במקרה שהוא נותן כל נכסיו. כן. אם הוא נותן... כן, זה עכשיו מלא אפשרות. הוא דן בשאלה מה יהיה עתיד במצרים מחמת מיטה. כן, הוא אומר... אולי כל מה שרבי אלעזר הכוונה לומר באחד שנתן אפילו את הכל, אבל הוא לא אמר שזה בגלל שהוא עומד למות. אז כמו שאמרנו במקצת, במקצת אמרנו לך, ביותר שחיל מרע במקצת אמרנו אותו במקצת, אז זה לא מתן שחיל מרע. מי אמר סך הכל כאילו יכול להיות שהוא יחיה? מי אמר שזה בגלל המיטה? אחרי כשהוא נותן את הכל זה ודאי בגלל המיטה. עכשיו רבי אלעזר אומר אפילו שהוא נותן את הכל זה לא משנה. אולי אם מפורש הוא יאמר שזה מחמת מיטה, גם רבי אלעזר יודע. אז זה אומר הרשב"ם שלו. בכל מקרה שלו, אחרי זה אומר, זה תלוי, הוא תכף נראה. אבל בזה מתלבט הרשב"ם. האם רבי אלעזר חולק לגמרי, אפילו הכל, אפילו מחמת מיטה, אפילו שהוא אמר במפורש, זה כלום? או שהוא רק חולק ואומר שכל עוד הוא לא אמר במפורש, זה בגלל המיטה, זה לא מתן שחית מרה. מה זה, מסוכן זה תקוי מיוחד וחולה? לא, הוא בסכנה, הוא בסכנה. חולה מסוכן. כן, מסוכן הכוונה שהוא לא בסכנה, הוא לא במלחמה, הוא עושה בסכנה, הוא מסוכן, חולה זה, חולה בסכנה. לא, זה ביטוי שלא חיים. זה דברים. כן, זה נמצא. אוקיי. אז זה רבי אלעזר, פשוט. אחד בריא, אחד נשמע לכם משנה, אחרי נגיד את עוזר של אחד הדקה, יותר כללי. אין להם אחרת כבר מטלטלים, אין נקנה לה במשיכה. אמרו לו, אז יש פה גרסה שבדת חכמים, כמו בפח, החכמים אומרים, אני מוסיף פה שורה, שאני לא כתובה פה במשנה, והדבח קוראת אותה, והחכמים אומרים, אלו ואלו נקנים באמירה. זאת אומרת, אלו ואלו, נכס, לא בריא אלא, בין נכסים אלה, בין נכסים אלה, בין כפר ומטלטלים, אין נקנים, נקנים באמירה.
אמרו לו, זה המשך המשנה. שאלו לו חכמים, שוב, אתם חכמים חולקים על רבי אלעזר. יש מצד שני, לא צריך עניין. אמרו לו, מעשה בעינה דהיינו, זה בגמרא הזכירה את המעשה הזה. מעשה בעינה של בני רוכל. היה איש שקראו לו רוכל, ומת, כבר לא היה קיים. ואימא שלהם, גם כן, הייתה חולה ועמדה למות. מעשה באימן של בני רוכל, שהייתה חולה. למה את רוכלה את המעשה? כן, הגמרא ציטטה את המעשה. ואמרה, נתנו, תנו כבינתי לביתי. כבינתי, לכאורה, כבינתי מדובר על איזה, זה בגד, מספרת, סיכה, סיכה, זה תכשיט, תכשיט מסוים. אז אם בעצם רצה בשעת מיתה, שזה קטע, הדבר יקר, כן? שזה ילך לבת שלו. זה מתת שמירה במקצת, זה מתת שמירה במקצת. וחשוב, הגמרא, רואים שמתת שמירה במקצת, ראו שאת מה שאמר רצתה להוכיח משם, מתת שמירה במקצת, גם היא לא צריכה קניין. הנה, זה מתת שמירה במקצת, שהמשנה אומרת שלא היה צריך קניין. בגמת החלטה שם, שם מדובר שהיה מצווה לחמת מיתה. ושם כולם מסכימים בפורש, כל יום במפורש היא אמרה שם שהיא נותנת לה את זה כי היא עומדת למות, בגלל שהיא עומדת למות, אז לכן שם לא צריך קניין. על כל פנים, הקשו, החכמים אמרו לרבי אלעזר, זה מעשה שכולם מכירים אותו, ומה היה שם? אישה עמדה למות, זה מתת שכיב מרע, היא אמרה תנו כבינתי לביתי, והיא ב-12 מניה, אמרה זה דבר שהוא שווה 12 מניה, היא מתה, אישה הזאת בסוף מתה, וקיימו את דבריה. כן, אמר, עשו, מה? כן, עשו בלא קניין, לא היה שם שום קניין, וקיימו את מה שהם לא אמרו את זה, מה זאת אומרת, לא היה קניין, אז ירושה, זה בא לבנים, זה לא שייך לה. זה צריך ללכת לבנים, אז צריך ללכת לבת. ומה אתה רואה? שחזל בסוף, הם נתנו את זה לבת. גם כי מתן שכיב מרע, אבל מי שלא היה שם קניין, אז מה אתה חולק? רבי אלעזר, מתן שכיב מרע, דבר שחכמים כן קיימו את הדבר. זה לא אותו סוג של קניין. מה זה? זה לא אותו סוג של קניין, זה תכשיט. אפשר לעשות קניין סודר, אם זה קרקע, הוא אמר במפורט שזה לא קניין, זה משיכה. לא, זאת אומרת. כאשר לפני, משיכה אי אפשר לקרקע, בקרקע זה כסף, שדה או חזקה, ומטלטלין צריך משיכה. למטלטלין. שאין להם אחריות. זה מטלטלין. אבל אפשר גם, סודר תמיד אפשר. לא תמיד אפשר, גם איזה וגם. סודר על מטלטלין. כן, אמרו לי לכל דבר. אבל במקרה הזה לא הם דיור או משהו, הם לא עושים לעשות לקרם את דברים. לא, מה פתאום? מול דברי הכוונה, שהאחים תבעו את הדבר, הם אמרו לא. היה לי. היו לבדי, אנחנו מסתוברת, והיה קניין, חליט תימו את דברי הכוונה, אנחנו אומרים מה שמגיע לה, לא הולכים בשאלה. ולכן מזה רוצים להוכיח החכמים, אבל זה לדעת, אתה רואה כאילו שבבתים עם הפוסקים כמוך. חז"ל פוסקים, לא פוסקים, אלא פוסקים. שיש כזה לא מתן שכיב מרע, בלי קניין. אמרו לו, אמר להם, בני רוכל, תקברם עמם. קילל אותם. כלומר, אומר, בני רוכל, במילים אחרות, הוא אמר, בני רוכל זה לא בקרות, זה לא היה לשום דבר, למה הם היו רשעים בני רוכל? ולכן חז"ל, מה שהם עשו זה לא היה לפידים, אלא היה קנס. זה לא היה יש כוח כזה אלא בתדינים החכמים, עונש, כן, להעניש אותו בתדינים המונות, ולכן כל הסיפור שם זה לא היה מנהל, אלא זה היה, הם אמרו, בני רוכל שם, רק השם של אבא, רק השם של אבא הוא כבר תמוע, רוכל. מה קורה, הוא עולה כבר עוסקה, שמה תגרים. כל פנים, הם לא היו צדיקים גדולים כנראה בני רוכל, ואז לכן הוא אומר, אבא, אל תוכיח שם שום דבר. אישה באמת מעיקר הדין, לא היה פילו, מעיקר הדין באמת זה השאלה. זה לא מעיקר הדין. אז אמרו, עבדו עליהם, כאילו. מעיקר שם גם כאילו. מה? האחים. אוקיי. לא, לא היא. לא היא שהיא קיבלה. היא לא, היא הייתה רגע, אבל אם היו על שם. כנראה לא הייתה כזו. אם לא, אז מה עשית? כנראה, הבת הייתה צדיקה, הייתה אישה טובה. כן, הייתה אישה טובה. והם היו, הם היו לא שומעים. נגד האמרה של האמרה של האם. בנושא כזה. שמה ש? לא, אז זה שטבעו, שהלכו לבית משפט על דבר כזה, זה באמת... זה מוכיח כדי כל זה. אולי זה הרבה כסף, אבל אני לא יודע, אבל עדיין, אתה מה אתה? יש לך ירושה שלך, הכל... שכיח מאוד. הוא אומר, זה לא אומר. מה עושים בכל יום של דבר ששווה כסף? לא, אבל זה לא כל הנכסים של... כן, אבל זה לא חושב ששווה כסף. אתה חושב שאתה שווה 10,000.
עכשיו, אתה צודק שאפשר לוותר, אבל כאילו, בדברים האלה, זה סכום, אז כל עוד זה לא 50 שקל, כן, יכול להיות יותר מ-50 שקל, אז כנראה זה כמו. אז לא קנה בית דין, נכון? זה לא קשור במה שיש בחשבון הבנק של כל אחד. כן, ממש. ואם זה הכל או לא. זה פרנות שצריך. בוא נקרא את הרשב"א. הוא אומר הרשב"א. רבי אלעזר אומר, אחד בריא ואחד מסוכן. רבי אלעזר, סביר אלי אומר הרשב"א, ואני קורא לפי הטבח, לדברי שכיב מרע, אינן ככתובים וכמסורים כלל. כלומר, אין כזה דבר מתנת שכיב מרע, בכלל. אלא כבריא בעלמא. אין הבדל. וצריך קניין ישר מתנת בריא. זה לא רק שכיברה, זה גם... מסוכן? מסוכן. לא, הוא מסוכן לפעם ראשונה שבו... מצטרן לחמת ביתה. זהו, בסוף מסתכל. מפה מוכיח, בני רוחל. בני רוחל, הגמרא אמרה, באמת אם הייתי סתכל כמה, אני חושב. בני רוחל זה מתנת של מרה בלבצע. היא לא נתנה הכל. הגמרא בהתחלה חשבה להוכיח משם, שהנה, אתה רואה רק מתנת, גם מתנת בלבצע, לא צריך קניין. אני אומר, לא, בוודאי שצריך קניין, עכשיו נדבר בצלם לחמת מיטה. עכשיו, לפי זה, יוצא שהביאו לו הרעיון מצלם לחמת מיטה. רבי זה יכל לומר להם שם, לא, שם זה מצלם לחמת מיטה, מה אתם אומרים? הוא לא אמר את זה. סימן שגם במצלם לחמת מיטה רבי זה יכול, זה החשבון של הרעיון. כלומר, אתה רואה שזה לא משנה כלום, הוא חולק לגמרי. כי אם היה מסכים במצלם לחמת מיטה, אז היה לו לומר להם שם, שרי שם על זה מדובר. גם הסתן, מדובר ראשונה שמשתמשים. כן, לא בהכרח הוא משהו מצלם לחמת מיטה, זה מצב שלו, זה לא משהו, מה הוא אמר. מה ההבדל בין... מצלם לחמת מיטה זה לא מספיק שאתה יודע שהוא עומד למות, הוא צריך לומר שהוא עושה את זה בגלל זה. כי העובדה שיהודי עומד למות, זה עדיין לא אומר לגמרי, זה לא הוכחה, זאת אומרת, הוא נותן, הוא נותן. זה לא אומר שכל הנתינה היא בגלל זה ובלי זה הוא לא היה עושה. זה הקשר, אבל זה לא תנאי. כן, יכול להיות שהמיטה גרמה לו למחשבות. לא, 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 מצא לך מיטה זה לא קשור. זה כבר שהוא אמר את זה. יותר מזה, אני יודע, יכול להיות שכאילו שהוא יודע מה ידע, הוא חושב שהוא יענות, רק אם הוא מצונן, זה אומר לו. יכול להיות, אבל לא, אתה חושב שהוא... היפוכונדריה. היה לנו אחד כזה בדומה, שכל פעם היא מת, אבל אני חושב שכל פעם היא חשבה, זה באמת שהוא מראה שם, כאילו זה... משמעותה שחברה שם ראינו שלא צריך להיות שהוא באמת מסוכן. מספיק שהוא באמת חושב שהוא מסוכן. באמת, הוא לא מצחק, כאילו. אז על זה אומר הרב פה, אז שוב, לא צריך שום דבר, צריך קניין עכשיו את הדברים, ואף על גיב דמיץ, דמיץ לא קנה, מקבל, אף על גיב דמיץ, כפי שבסוף הוא אומר, לא קנה, מקבל מתנה ולא קנה, זה קניין. אז דיף הרב זה מה שאמרנו, אפילו מצלם לחמת מיטה נמי, לרבי אלעזר בן קניין, זה לא משנה, אפילו שאנחנו יודעים שזה בגלל, שהוא אמר שזה בגלל המיטה. שערי מעשה שנימן של בני רוחל, וקימנן לאל ומצווה מחמת מיטה. הגמרא, לפני כן בסוגיה, ראינו שהגמרא מסבירה שכל הסיפור שם היה במצווה מחמת מיטה. אימן של בני רוחל מדובר שם, אומרת הגמרא, אמרה לנו הגמרא, שמדובר במקרה שהיא אמרה שזה בגלל, ולכן לא היה צריך קימנן, לדעת חכמים, וגם על זה רבי אלעזר אמר, לא, זה לא קשור שם. הוא לא אמר שזה מצווה מחמת מיטה, לא. כלומר, כמצווה, גם במצווה מחמת מיטה, רבי אלעזר חושב שצריך קימנן. אבל איך עושים מישהו שמרוכז ולא יכול לא צריך לעשות כלום, הוא יכול לקחת מישור מעט קניין. עקרונית זה אפשרי. אבל אתם תחשב שהוא שלא תתאר את דעתו. הוא לא צריך לקניין. אפשר את שליח, אפשר בין זה, אני שומע. הוא יכול להגיד, ודאי, לא צריך להגיד אותו. יכולים לתת סודה. אז מקבל צריך להיות... כן, אבל גם שם יש שליחים, אפשר לזכות בשביל מישהו אחר, אפשר, הכל עצמת לבישתי. אבל מה שאתה אומר? שלא תיתן את דעתו, הוא, אנחנו חוששים שבמצב הזה שאדם חושב שהוא צריך קניין וזה גורם לא להיבהל. זה גורם לא להיבהל וזה יכול לקרב את זה. זה החשש. החשש הוא שאפשר קניין, זה לא מאוד מסובך, אבל חוששים שהוא יבוא, הוא חושב שצריך להביא עדים, הוא חושב שצריך להביא זה, ואני מסכים לו, לא צריך עדים. אבל הוא חושב שצריך קניין, הוא קניין זה מסובך. לא להתחיל אותו... כן, ואז בקל, ברגע שאנחנו נצחיל אותו לעשות קניין, שזה לא בשמיים, אבל עדיין זה דורש, זה משהו, זה
אפשרי, אבל זה צריך טיפה יותר מסובך, צריך להתאמץ למישהו שתקיים. אז הוא יכול לעשות את זה, זה לא שאתה חושב שאולי יספיק פה, אלא חושב שם תתערב דעתו. אתה לא יודע, תתערב דעתו, תתערב דעתו הסביר הרשב"ם של זה, תתערב דעתו, אבל אנחנו חוששים שהוא יקרה לו משהו, לא ש... כיוון שהוא חושב שהוא ימור ולא נעשה רצונו, לא נעשה רצונו שלו נעשה, אז הוא יקרה לו משהו. זה החשש. איתו פסיכולוגי של אדם שחושב שהוא בנה. איפה סכנה זה. לכן תקנו, לא צריך. ממשיך הרשב"א, אפילו הכי פליגה, אפילו שנצא לך מתן פליגה בעיר הזה. ואמר לו חכמים שבני מוכר, תגברה ממה. ושלא דנים כי מוצבריה, כי מקונצנת. רבי אלעזר לא אמר, אה, יצא לך מביתה, אז אני מסכים. לא, הוא חולק, גם זה יצא לך מביתה, הוא חולק, והוא אמר שם, לא, אל תוכי חולים מבני רוחל, כי שם בכלל זה לא היה מן הדין, זה הכנס בגלל שהם היו רשעים. טוב, עד כאן, רגע עם הזמן, אז... תודה רבה. תודה רבה.